יבומס דף צדיק טס, תונו רבונו, יש חולץ לאימו מספק. יש איזה אחד שבגלל ספק הוא חייב לעשות חליצה לאימו. יש סיפור של אחותו מספק, לביתו מספק. והנה הבריתא מפרטת כיצד. אימו ואישה אחרת. ולהם שני זכרים. כל אישה יש לה בן. מוכר וידוע. וחזרו וילדו שני זכרים במחבה. במחביא הכוונה שהתערבבו הבנים, התערבבו הבלדות ולא יודעים מי של איזה אישה. ובא בנה של זו ונשא אימו של זה, ובנה של זו נשא אימו של זה. ומתו בלא בנים. אז עכשיו שתי התערובות, כל אחד צריך לחלוץ. לשתי אנשים, כיוון שהוא לא יודע מי אש את אחיו. אבל אחת מהם היא אמא שלו בוודאי. זה חולץ אשתיהם, וזה חולץ אשתיהם, נמצא כל אחד ואחד חולץ לאימו, בגלל ספק. זה היה המקרה הראשון. עכשיו, לאחותו מספק. כיצד? אימו ואישה אחרת שילדו שתי נקבות במחבה. אני קורא את הגרסה לפי רש"י. ועמדו שני אחים מן האב של אחד מהם, ונשאו את שתי הבנות שהיו במחבה, ומתו בלא בנים. אז הוא חולץ לשתיהם, למרות שאחת מהם אחותו, נמצא חולץ לאחותו מספק. המקרה הבא, לביתו מספק כיצד. אשתו של מישהו ואישה אחרת שילדו שתי נקבות במחבה. למשל, אשת ראובן ואשת כלב. עכשיו, את שתי הנקבות האלה הוא הונשאום ובאו האחים של ראובן. ונשאו את שתי הבנות ומתו בלא בנים עכשיו זה חולץ לשתיהם אבל למרות שאחת מהן ביתו, אבל הוא לא יודע מי היא זה חולץ לביתו מספק וזה חולץ לביתו מספק. טניה היה רב מאיר אומר איש ואישה פעמים שמולידים חמש אומות יש להם חמש בנים כל אחד מאומה אחרת כיצד? ישראל שלקח עבד ושפחה מן השוק הוא לקח את זה הוא קנה מגוי עבד ושפחה. עכשיו, העבד והשפחה, כל עוד הם היו עבדים של גוי, לא היה לו בהם קניין. ולהם שני בנים, היה להם שני בנים, ונתגייר אחד מהם. אז עוד פעם, היה לנו פה זוג של עבדים, שהם עוד לא היו עבדים של ישראל, והיו להם שני בנים, בן אחד הוא גוי גמור, הבן השני הוא גוי שהתגייר. נמצא אחד גר ואחד גוי. עכשיו הוא קנה את הזוג בלי הילדים. הטבילן את הזוג הזה לשם עבדות. אז הם נהיים דין של עבד כנעני. ועכשיו נזקקו זה לזה, ויש להם בן שלישי, שהוא עבד. אז מה, הם, מה יש להם בשלושת הבנים? הרי כאן גר, וגוי, ועבד. שחרר את השפחה מהאדון, אז יצא לחירות, יש לה דין של בת ישראל גבורה. ובא עליה העבד, שפעם היה בעלה, אז הוולד הזה הוא ממזר. נתניה זה סובר, שעבד שבא על שפחה, שבא על ישראלית, טבלת ממזר. אז יש כאן הרי קנגר וגוי, ובן אחד עבד ובן אחד ממזר. שחרר שניהם בישיאם זה לזה, ועכשיו נולד להם בן חמישי, הוא יהודי גמור. אז יש להם חמישה בנים, הרי קנגר וגוי, ועבד וממזר וישראל. טוב, מה משמענו בכל, בכל הסיפור כאן? חידוש היה שגוי ועבד הבעל בת ישראל, עוולד ממזר, ככה הטנא הזה סובר. תונו רבונו, יש סיטואציה, יש כזה מקרה, שאדם מוכר את אביו להגבות עמו כתובתה. איך יכול להיות? כיצד ישראל לקח ילד ושפחה מן השוק, ולהם היה כבר בן. הוא לא קנה את הבן, הבן הזה הוא, הוא גוי גמור. ושחרר את השפחה ונשאה. היא נהייתה ישראלית, הוא נשא אותה. ואחר כך עמד וכתב כל נכסיו לבנה. עכשיו, האמא, האלמנה, באה לתבוע כתובה מנכסי בעלה. נמצא זה מוכר את אביו, שהוא חלק מהנכסים, להגבות לאמו כתובתה. נו, מה יקום משמענו? מה, מה החידוש במקרה הזה? כולה רב מאירי ועבדה מטלטלה. עבד אשודי שמטלטלי, והחידוש הוא שמטלטלה משתעבדה כתובה. ולכן, היא גובה, הבן הזה צריך למכור את העבד שהוא מטלטלי. לשלם לאימא שלו כתובה. ובא בי יתם וקמה שמלון, שאבנקי מקר כאדומה. <coughs> ולכן מוכרים אותו לכתובה. אומרת המשנה, האישה שנתערב לדה בבלד כלתה. לא יודעים מי הבן ומי הנכד. הגדילו התערובות ונשאו נשים ומתו. בני הכלה הם חולצים לשתי הנשים, ולא מייבמים. למה לא מייבמים? כי שהוא ספק אשת אחיו, שאז מותר לי לייבם, אבל ספק אשת אחי אביב אסור לייבם את אשת אחי אביב לעומת זה בני הזקנה, הבנים של הסבתא, או חולצים או מייבמים. למה? שספק אשת אחיו ואז מצווה לייבם, וספק בן, וספק או צעד של אשת בן אחיו. מותר לאדם להתרתן עם אשת בן אחיו. אז כמובן, אם הם מייבאים, זה רק אחרי שבני הכלה יחלצו. עד עכשיו דיברנו שהתערובות בעצמם מתו. מה הדין הפוך? מתו הכשרים. הגמרא תשאל, למה קוראים להם כשרים? אז היא תגיד שהכוונה מתו הוודאים. התערובות, לבני הזקנה חולצים ולא מייבנים. למה לא מייבנים? שוספק יש את אחיו, אבל אולי יש את אחי אבי, אסור לייבן. לבני הכלה, אחד חולץ ואחד מייבם. כי ממה נפשך? אם זה אשת אחיו זה ייבור, ואם זה אשת בן אחיו מותר לקחת אותה. אבל צריכים קודם כל שהוא יחלוץ ואחר כך יהיה בן שלא יפגע ביבמה שזקוקה לייבור. כהנת שנתערב לדע בבלת שפחתה. אז יש פה שתי ילדים, אחד מהם הוא עבד של הכהן. הש... אחד מהם הוא עבד של חברו הכהן. הרי אילו אוכלים בתרומה, עבד של כהן גם יכול לאכול תרומה. וחולקים חלק אחד בגורן. הגמרתי והיום מה הכוונה? כי לכאורה פשיטה, למה שהם יקבלו שני חלקים? ואינם מטעמים למתים, כל אחד הוא ספק כהן. ואינם נושאים נשים בין כשרות כי אולי הוא עבד, ובין פסולות כי אולי הוא כהן. הגדילו התערובות, הילדים האלה גדלו, ושחררו זה את זה. נושאים נשים ראויות לכהונה, אסור להם להתחתן עם גבושה וכו'. ואין מתאמים למתים, כי אולי הם כהנים. ואם נטמעו אינם סופגים את הארבעים, אי אפשר להלקוט אותם. ואינם אוכלים בתרומה, כי אולי כל אחד מהם הוא לא כהן. ואם אכלו, אינם משלמים קרן וחומש. ואינם חולקים על הגורל, כל אחד, כי אולי הוא עבד. וזה שיש להם תרומה שהם מאסרים לעצמם, הם מפרישים תרומה, ומוכרים את התרומה לכהנים, אבל הדמים שלהם, כי אי אפשר להוציא מהם את זה. ואינן חולקים בקודשי המקדש כי אולי הוא לא כהן ואין נותנים להם קודשים ואין מוציאים שלהם מידיהם אלא האור יהיה שלהם, ואת הבשר הם ייתנו לאיזה כהן שהם רוצים ופטורים מן הזרוע ומן הלכייהם ומן הקיבה שזה מתנה שישראל צריך לתת לכהן ובכורו של כל אחד מהם יהא רועה עד שיסתער אפילו בזמן הבית להקריב אותו הוא לא יכול כי זה יהיה אסור לזר, אולי הוא זר אז הוא ימתין שייפול במום, ואז הוא יוכל למכור אותו. ונותנים עליו חומרי כהנים וחומרי ישראלים. מה החידוש בזה? הגמרא תבהר. אז מקודם אמרנו, מתו הכשרים. למה? אלא הנח משום די ארו ולא אוהבו לו פסולים? הם לא פסולים. אמר הרב פופי, אם הם מתו הוודאים. טוב. לבני הכלה אחד חולץ, אז אמרנו, דווקא מיכלץ והדר יבומה. אבל יבומה בראש שלו, למה? כי אולי זה לא אויבים טוב, ואז הוא פגע ביבמן השוק. כהן שנתערב ולדה בבלת שפחתה וכולי, אז אמרנו שהם מקבלים בגורן חלק אחד, פשיטה. הם חלק כאחד, רק אם הם באים ביחד. למה? תנן כמנדה אמר אין חולקים תרומה לעבד אלא אם כן רבו אימו. ותניא אין חולקים תרומה לעבד אלא אם כן רבו אימו, דברי רב יהודה. רבי יוסי אומר, יכול שיאמר, אם כהן אני תנו לי בשביל עצמי, ואם עבד כהן אני תנו לי בשביל רבי. למה הוויכוח הזה? בגלל שבמקומו שרבי יהודה היו מעלים מתרומה ליוחסין, אז לכן אי אפשר לתת לעבד, אחר כך יגידו שהוא כהן. במקומו שרבי יוסי לא היו מעלים מתרומה ליוחסין, לכן אפשר לתת לעבד את החלק של רבו. תניא אמר רב לא זו באבצדו כי מימי לא העדתי אלא עדות אחת. והעלו עבד לכהונה על פי. אתה כמובן מתפלאת, אלוסא כדעת חשתה, בהמתן של צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם. צדיקים עצמם לא קושי כן? לא יכולה להיות כזאת תקלה. אלא אם הם ביקשו להעלות עבד לכהונה על פי. מה הכוונה? הוא ראה שחילקו למישהו באתר דרב יוסי ששמה מחלקים לעבדים. והוא עזל והסיד, הוא העיד עליו באתר דרב יהודה ששמה זה היה שהוא כהן. זה כמעט הייתה תקלה. תוסט אומר שלא גורסים את השקדה תוך בהמתם של צדיקים. כי זה רק במקרה שהחכם עצמו נכשל באכילת איסור. אבל כאן זה לא אכילת איסור. עד כאן דף צדיק ט.